שלום, בוקר טוב. שמי שי, אני ארכיטקט תוכנה בחברת Applied Materials ישראל. לפני שנתחיל, בעיקר, אני אציג בקצרה מה אנחנו עושים ב-Applied. מבטיח שזה יהיה קצר. Applied Materials ישראל מייצרת מכונות ייצור לתעשיית המוליכים למחצים. תעשייה זו אחראית לעולם המחשוב המודרני, כמו שאנחנו מכירים אותו היום. בין אם זה מעבד קומפקטי לטלפון חכם, SSD למחשב נייד, מעבד עם המון ליבות למחשב בענן, כל אלה מיוצרים בתהליכים מורכבים על ידי חברות ספורות בעולם שמתמחות בזה. Applied מספקת לחברות אלה את המכונות שתומכות בתהליכי הייצור. המכונות נבנות לשרת את הלקוחות לתקופות של שנים ארוכות. במכונות שלנו יש תוכנה. המון תוכנה. זאת למעשה הדרך העיקרית שלנו להביא ללקוח יכולות חדשות למכונות שהוא כבר רכש. עקב תוחלת החיים הארוכה של כל מכונה, הקוד שלנו מתעצב לאורך שנים, על ידי צוותים שונים ובתנאי שוק שונים. לעובדות אלה יש השפעות רבות על המבנה של הקוד, והיכולת שלנו לשנות ולהתאים אותו היום לצרכים חדשים. אני כאן לחלוק איתכם כמה דברים שלמדתי על התפתחות של קוד בתנאים כאלה. עוד מעט נפגוש את בוב. אני כאן לעזור לבוב. אני טוען שלאורך הזמן, להחלטות דיזיין, שנראות נכונות ומתאימות, עלולה להיות השפעה שלילית מצטברת על מורכבות הקוד ברמת המערכת. כשאני אומר נכונות ומתאימות, הם עומדים בסטנדרטים בסיסיים שאנחנו שמים לעצמנו כשאנחנו מפתחים משהו חדש, למשל Keep it simple, שהקוד יהיה טסטבילי, שהשינויים יהיו כמה שיותר לוקליים ולא מפוזרים all over the place, שזה בדרך כלל אינדיקציה שיש לנו בעיה, נגיע לזה. אני טוען שיש כאן בעיה, אם אנחנו ממשיכים לעשות את זה, יכול להיות שבסופו של דבר, קוד קומפלקסיטי שלנו דווקא יעלה. לכאורה סתירה. דיזיין חדש מתבסס תמיד על הדיזיין הקודם, על הדיזיין הישן. אנחנו לא מתחילים אף פעם מקלין סלייט. אם הדיזיין הקיים לא עובר צ'אלנג'ינג על ידי המפתחים, אנחנו מתחילים לאט לאט לפתח שגיאה מצטברת, והטעויות מצטברות. הדבר הזה יחסית סמוי ובדרך כלל לא שמים לב אליו, וזה משהו שאני ארצה להראות בהמשך. כשזה קורה, מורכבות הקוד, קוד קומפלקסיטי, יוצאת מהשליטה שלנו. ומאותו רגע ואילך, כל שינוי הוא יקר. שינוי זה אומר להכניס דברים חדשים, שינוי זה אומר לתקן בגים, שינוי זה אומר לקחת שליטה מחדש על הקוד קומפלקסיטי, שזה בדרך כלל כבר מגיע למצב של פרויקט. אנחנו לא רוצים להיות שם. תכירו את חברת אמפר, חברת שליחויות של מסעדות, אנחנו מכירים את הפורמט. יש מסעדות, יש אנשים באתר שמזמינים או באפליקציה, יש שליחים שמסתובבים בשטח, מקבלים התראה על אפשרות לעשות משלוח, מקבלים את ההזמנה ונוסעים למסעדה לבצע את השליחות. השליחים מתוגמלים על כל שליחות שמצליחים לסיים בהצלחה. תכירו את בוב. בוב הוא מפתח חדש בחברת אמפר. הוא מאוד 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 מתרגש, היה לו מאוד מאוד קשה להתקבל לעבודה שם. בוב קיבל הסברים על המערכת. זה פחות או יותר מה שבוב זוכר. המערכת מחולקת לשלושה דומיינים נפרדים וברורים. דומיין של מסעדות, שמטפל בכל מה שקשור למסעדות. המסעדות עצמן, הכתובת שלהם, התפריטים של המסעדות, כל נושא טיפול בהזמנות קשור למסעדות, כי בסופו של דבר זה הביזנס, הלב של הביזנס כאן. זה מה שמטופל בדומיין של המסעדות. הדומיין השני, דומיין השליחים, הקוריירס. בדומיין הזה, התוכנה מטפלת בכל מה שקשור לשליחים. רשימת השליחים, כלי הרכב שהם משתמשים בהם, המשמרות שלהם, התגמולים שלהם, וכן הלאה וכן הלאה, מטופלים בדומיין נפרד. זה הגיוני. הדומיין השלישי, אפשר לקרוא לו ככה, זה הפרונט-אנד. במקרה שלנו, הפרונט-אנד שבסופו של דבר נותן לנו משקים וויבים החוצה. ו-API'ים. שם אנחנו מטפלים בעיקר בפרזנטציה. בוב זוכר את זה כבר. יושב לו יפה יפה בראש, וזה גם מלווה אותנו בהמשך. אפשר לראות את ה-R Restaurants, C Couriers ו-FE Frontend. ככה נראה ממשק המשתמש של מי שמזמין לקוחות מהאתר. כשמחפשים מסעדה אפשר לקטלג, אפשר להחליט שאני רוצה לבחור מסעדה, בקטגוריה מסוימת, מסעדת המבורגרים, מסעדה מקסיקנית, מסעדה טבעונית או צמחונית וכן הלאה. זה יהיה לנו חשוב להמשך.
בוב שלנו סופר מתרגש. אנחנו בספרינט 6, והוא צריך להוסיף 7 קולינרי טרייטס. מה זה קולינרי טרייטס? הרשימה שראינו, הקטלוג של המסעדה. אם היא מסעדה מקסיקנית, או מסעדת המבורגרים. הוא קיבל משימה פשוטה שכולם חושבים שהתמודד איתה יפה. בוב הוא מוכשר. מה בוב עושה שהוא מקבל משימה חדשה? הוא מתחיל לחפור את הקוד. הוא מתחיל לנסות להבין מה הוא צריך לעשות. בצד שמאל, על המסך הגדול, אפשר לראות את מה שבוב רואה. בוב עשה חיפוש במערכת, והוא מצא אינם, רשימה של קונסטנטות עם ערכים מספריים, יש את זה ברוב שפות התכנות, שמגדירה את הקולינרי טרייטס במערכת. די ברור לו שהוא צריך להוסיף כאן ערכים, עושה רושם שזה הפתרון הפשוט, זה משימה שהוא קיבל. שימו לב בצד ימין למעלה, זה האזור במערכת שהוא זיהה איפה הקוד הזה נמצא, ושם הוא צריך להתקן. עד עכשיו זה הגיוני. קולינרי טרייטס זה איזושהי תכונה שיש למסעדה. הוא ממשיך לעשות קצת חיפושים ומגלה Static Class Utilities שכבר קצת גורם לו להרגיש לו בנוח והוא רואה שיש Switch Case על אותו קולינרי טרייט והוא רואה שלכל ערך אפשרי מחזירים איזושהי מחרוזת הוא ירשום את מה שצריך אבל הוא גילה את זה באזור של הפרונט אנד מחוץ לדומיין של המסעדות בוב מפתח לא חדש הוא מתחיל טיפה טיפה להילחץ וממשיך לחפש כאן בוב מוצא חתיכת קוד אחרת שמטפלת בקרדיט שאנחנו נותנים לשליחים שלנו בגין ביצוע של שליחות. מה שהוא רואה שיש כאן התייחסות לאותו העינם. הוא לא ממש יודע מה זה הדאבל קרדיט הזה, הוא לא היה מעורב בפיתוחים של הפיצ'רים האחרונים. אוקיי, הוא אומר, אני ארשום לי את זה בצד ואני אתקדם קדימה. זה נמצא אבל בקוריירס דומיין, שימו לב הדגל למעלה. הוא ממשיך לחפש ומוצא עכשיו עוד בקשה שמטופלת על ידי המערכת Locate Courier Request זה חתיכת הקוד שמטפלת ותמצא לי בבקשה שליח פנוי לטפל בהזמנה שכבר יש לי ממסעדה הוא רואה שגם פה יש איזשהו תנאי שניץ בייסקל שמתבסס גם על הקולינרי טרייט של המסעדה הוא מתחיל כבר להיות מבולבל והוא יודע שהוא כנראה צריך להתייחס לזה וגם מסמן את זה לעצמו לאחר כך עוד דגל, שהופיע בקוריירס דומיין. ואם זה לא מספיק, אחרי שהוא חוזר מהפסקת קפה, הוא מגלה שיש עוד מקום במערכת עם קוד מעט מוזר שלוקח את רשימה של כל הקולינרי טרייטס ושרירותית מוריד שני קולינרי טרייטס. בוב ממש מתחיל לדאוג. What the hell? מה קרה כאן? למה בוב, המתכנת המוכשר שלנו, כל כך עכשיו מודאג ומוטרד? Hey, what happened? בשביל להבין מה קרה, אנחנו ניקח את אותה מערכת שבוב קיבל, ונלך אחורה, בזמן. בוב קיבל את המערכת בספרינט 6, אנחנו מדלגים בזריזות לספרינט 5. בוא ננסה לראות מה קרה ספרינט אחרי ספרינט, אבל בסדר הפוך. שימו לב, אנחנו בספרינט 5. הגיעה דרישה. יש לנו יותר מדי קולינרי טרייטס משוכפלים במערכת. צריך למחוק אותם. אוקיי. מפתח העמית שלנו קיבל את המשימה. זה המצב של הקוד. לפני שהמפתח התחיל לעשות איזשהו שינוי במערכת, אנחנו נמצאים בתוך הפרויקט של הפרונט-אנד, ויש כאן איזושהי פונקציה, ראינו אותה מקודם, שמחזירה את כל הקולינרי טרייטס במערכת. המסקנה הברורה או החשיבה הראשונית של המפתח הייתה אוקיי, צריך למחוק את האינם עם המיותרים, אבל הוא רואה שמשתמשים בהם בכל מקום, ראינו את זה גם קודם. הוא אומר, טוב, אני לא רוצה להסתבך. זה רק בשביל התצוגה, זה בסדר. אני אצנזר אותם פה והכל בסדר. יתרון קטן ומקומי, הכל טוב. עוד ספרינט אחד אחורה. שליחים מקבלים עכשיו תשלום כפול, אם הם מדלברים ממסעדות טבעוניות. זה הקוד, ראינו גרסה אחרת שלו מקודם. זה פיסת הקוד המקורי שמטפלת במתן קרדיט לשליחים. בואו נעבור עליה ממש בקצרה, אנחנו פותחים חיבור לדאטאבייס, אנחנו מחפשים את השיפט שיש לנו בריקווסט, כי שליח מסוים במשמרת מסוימת רוצה לקחת את הקרדיט. אנחנו מייצרים רשומת קרדיט על אותה הזמנה ולפי החוזה שיש לו שליח, Standard Delivery Credit, ומטפלים במשמירה ובמתן הקרדיט. דלפינה שלנו, המפתחת הזאת, טורחת להסתכל בכל הקוד ולנסות להבין איך לעשות את זה בצורה הטובה ביותר, ומה שהיא מגלה שיש דוגמה מאוד מאוד דומה למה שהיא צריכה ממש ממש באותו אזור. יש איזשהו לוגיקה מסביב לניץ בייסיקל
שמסתכלת על הקולינרית רייט של המסעדה, ועושה עם זה איזשהו משהו. היא אומרת, מעולה, אני אעשה בדיוק אותו דבר פה. דרפינה מרחיבה את הריקווסט, מוסיפה את הקולינרית רייט של המסעדה, מוסיפה פרדיקט קטן, is double credit, ומשתמשת בו אחר כך בקוד בשביל להחליט אם מכפילים ב-2, הדאבל, או כמו שהיה מקודם, ב-1. פשוט ואלגנטי. ספרינט 3. הזמנות במסעדות טבעוניות או צמחוניות חייבות להתבצע באמצעות שליח עם אופניים. הביזנס שלנו זה עסק קשוח, יש דברים שאנחנו לא מצפים מראש בדיזיין המקורי של המערכת, שתגיע נגיד דרישה כזאת. בסדר, בסדר. זה הקוד שמטפל במציאת שליח, הפעם נעבור עליו גם ממש בקצרה. יש לנו את ההזמנה, מאתרים את הפיק-אפ לוקיישן, אנחנו מחפשים משמרות פעילות של שליחים שהן גם פעילות, וגם במרחק סביר מאיפה שההזמנה צריכה להילקח ממנה. אם אין שליח זמין, משמרת זמינה, אנחנו נטפל בזה עוד מעט, לפי איזושהי לוגיקת מערכת. אחרת אנחנו שולחים לשליחים את ההזמנה, כולל שליחת נוטיפיקיישן לאפליקציה שהשליחים משתמשים. מה אנחנו צריכים? חייבים אופניים. אין שום בעיה. בוא נוסיף לריקווסט את סוג המסעדה, את הקולינרית רייט שלה. נכתוב את התנאי הפרדיקט המאוד פשוט needs bicycle, ונשלב את זה בקריטריה של בחירת המשמרת המתאימה. את המידע הזה יש לנו. לכל שליח יש וייקל, ויש וייקל מסוג בייסיקל. פשוט ואלגנטי. ובספרינט 2, חזרנו ספרינט 1 אחורה. נראה לכם מוכר? זה בדיוק, בדיוק, בדיוק המשימה שבוב שלנו קיבל, אבל כמה ספרינטים אחר כך. Too easy. אין שום בעיה. זה המצב של המערכת של המפתח כאן, שקיבל את המשימה להוסיף קולינרית רייטס חדשים. אין בעיה. הוא רחיב את העינה, מה שבוב חשב גם לבד לעשות. והוא ממשיך הלאה. הוא מזהה גם שיש בפרונט-אנד איזשהו סוויץ' קייס עם טקסטים. Easy. אין בעיה בכלל. שימו לב שבספרינט 6, בוב היה צריך להתמודד עם משהו שהיה הרבה הרבה יותר קל לעשות. בספרינטים הקודמים, כל שינוי קוד נראה מתאים, נראה בסדר, נראה מקומי, עונה לכל הדרישות כמו שאמרנו, keep it simple, testable, local וכן הלאה. האם זה באמת היה מה שאנחנו חשבנו שזה היה? בוא נסתכל יותר מקרוב. בספרינט 5 קיבלנו התנהגות מסוימת של מפתח. כל המפתחים מכילים את כל ההתנהגויות האלה, אין משהו טוב ומשהו רע, אני לא שיפוטי. אבל כשבנסיבות מסוימות, התנהגות מסוימת יכולה לייצר לנו תופעות מאוד מאוד שליליות, וזה מה שאני מנסה להדגים. דדקטי פרוגרמר, או המגייבר, או מפתח האזיקונים, זה המפתח שרוצה לפתור כל בעיה בצורה הכי פשוטה, הוא מתעלם מכל דבר אחר, הוא מאוד מאוד אוהב להשתמש במילה if, ואין שום דבר שהוא לא יכול לפתור עם עוד כמה conditions במערכת. כולנו מכירים את זה וכולנו גם מיישמים את זה מדי פעם. הוא מתעלם לחלוטין מהתמונה הגדולה, הולך על quick and dirty מתי שהוא יכול, כל מה שנראה לו עובד, מספיק טוב. אני מזכיר לכם שזה מה שקרה בספרינט 5. היה צריך למחוק אינם, אמר עזבו, אני מוסיף את המחיקות שלי. הקונפורמיסטית. מה היא אוהבת לעשות? Ctrl F, Ctrl C, Ctrl V. היא אוהבת למצוא דוגמה שנראית בסדר, לא הפתקנית, היא רוצה לעשות את העבודה בצורה מקצועית וטובה, עושה את המינימום התאמות בצורה חכמה ומושכלת, ואומרת, הנה, בדרך כלל גם זה עובר בקלות, pull requestים וcode reviews, כי זה מבוסס על משהו עובד וקיים. לא טיפוס, האנרכיסט. מה אוהב לעשות? להיות יצירתי. מה הוא לא אוהב לעשות? ללמוד מה המבנה של המערכת, איך הארכיטקטורה עובדת, וכל הדברים האלה המסובכים שגורמים לו להשקיע יותר זמן בקוד. הוא יעשה כל דבר אפשרי בשביל לגרום לקוד לעבוד. אבל בניגוד למגייבר שלנו, או הדאקטי פרוגרמר מספרינט 5, הוא לא זהיר במיוחד. אין לו שום בעיה לשנות דברים, כל עוד זה מסתדר עם מה שהוא צריך להשיג. אופס, סבא. אנחנו מדברים על קוד ותוכנה, אז חייבים להציג לפחות גרף אחד. אז הנה הגרף הזה. אני מבטיח שאין עוד. בוא נקרא אותו, הוא מאוד מאוד פשוט, אני חושב שכולנו כמעט מכירים אותו, אבל הוספנו כאן איזשהו אלמנט שאני כן רוצה להתעכב עליו. נסתכל על הקו הכתום. הקו הכתום בעצם מייצג
מה שקורה לקוד שלנו לאורך זמן, וזה משהו שהדגמתי, משהו שבספרינט 6 היה מאוד קשה, בספרינט 2 היה מאוד קל, זה מראה על איזשהו קומפלקסיטי שיצא משליטה. זה בדרך כלל מה שקורה לקוד לאורך זמן, אם אנחנו לא מנהלים אותו. אם אנחנו לא דואגים לכמה דברים שבחלק הבא של המצגת אני אסביר עליהם. בכחול, אנחנו יכולים לראות את האופטימל דיזיין, את הגביע הקדוש של הקידוד שלנו, של המערכת שלנו, המינימום קוד שעושה את העבודה בצורה היעילה ביותר וזמין ופתוח לשינויים הנדרשים מכל כיוון ביזנס שמגיע. הבעיה היחידה עם הדבר, עם הקו הכחול הזה, שהוא דורש יכולת צפיית עתיד. אין לנו את זה. הדרישות יכולות להגיע, כמו שראינו, מכל מיני מקומות, הגיוניות יותר, הגיוניות פחות. אין לנו שום דרך באמת, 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 להיות על הקו הכחול. אבל בין הכתום לכחול יש מרחב מאוד מאוד גדול. וזה הקו הירוק. הקו הירוק זה הקונטרול דיזיין, וזה הקונספט שאני רוצה להציג. הקונטרול דיזיין מאפשר לנו לזהות את הנקודות שאנחנו מתחילים לקבל את העליות האלה, שהקו הכחול, במקום קו כחול, אנחנו מתקדמים לקו הכתום. אפשר לזהות את הנקודות האלה, אפשר להגיב בזמן, ואפשר לראות שהעלות כל פעם היא יחסית קטנה. זאת אומרת, אני קורא לזה עלות שנכנסת בספרינט. אם יש לנו הערכה למשהו של 4 נקודות, זה לא צריך 14 נקודות עכשיו של ריפקטור לתקן. לכל היותר אז יהיה 5 נקודות. חשוב מאוד להבין את זה. זה התיקונים הקטנים שאפשר להעביר יחסית בקלות במסגרת פרויקט סביר. אני רוצה אבל שנדגיש כמה דברים. אנחנו לא יכולים להימנע מקוד קומפלקסיטי. הביזנס משתנה. הביזנס עצמו הופך להיות יותר מורכב. מה שהיה עסק עם 5 מסעדות ו10 שליחים, הפך להיות מפוזר גיאוגרפית על 20 מקומות שונים, 20 מדינות שונות, ויש לנו סוגים שונים של שליחים, הכל מסתבך. אז אנחנו לא יכולים להימנע. הוא מתפתח לאט. זה משהו שראינו ואנחנו נראה עוד מעט שוב. מאוד מאוד לאט לפעמים. לכן אני טוען שאנחנו צריכים לדעת מה לחפש, בשביל שנדע להגיב בזמן. כל אחד יכול לקחת קוד גרוע ולהגיד, נכון, זה נורא, למה הם עשו ככה ופה הם עשו את הטעות הזאת? יש אתרים שלמים שמרכזים משהו שנקרא קוד סמלס. כולנו מכירים את זה. אבל החוכמה זה לא לראות קוד גרוע ולהגיד שהוא גרוע. החוכמה זה לזהות שהוא מתחיל להתקרב לשם ולטפל בו לפני שהוא הופך להיות כזה. אלה בעצם תמצית החוכמה או הידע שצברנו כאן, בכמה, בפרויקט שלי ובפרויקטים אחרים, שאנחנו מנסים ליישם בשביל לזהות את הנקודות האלה. אני ארחיב עוד מעט על כל אחת מהנקודות. בפעם השלישית שאנחנו צריכים לשנות את אותו אזור בקוד, אנחנו עוצרים. מה הכוונה? אני אתן דוגמאות עוד מעט. שהפתרון היחיד לבעיה הוא שבירת אינקפסולציה, ואני אתן דוגמאות גם לזה, עוצרים. אנחנו מתחילים בטיפוס. שכל הפיתוח שלי מתבסס על copy-paste של איזושהי דוגמה אחרת שהייתה בקוד, עוצרים רגע. ואני ארחיב. Just stop it. דוגמאות לשינוי בפעם השלישית, זה אולי הדבר הכי טריקי שאני מנסה להסביר. דוגמה אחת זה cold start. יש לנו אזורים בקוד שלא מקבלים תשומת לב יחסית הרבה זמן. אזורים בביזנס שפיתחו פעם, ירדו מהפוקוס וחוזרים אחרי תקופות זמן יחסית ארוכות. מה שבדרך כלל קורה זה שהביזנס שהיה בזמן שהדבר הזה קודד, כבר לא תואם לביזנס של היום. הביזנס השתנה, אבל הקוד ישן באותו זמן. הוא לא משקף את השינויים בביזנס. אם אנחנו לוקחים את הקוד הזה כמו שהוא, ומנסים להתאים עליו את הדרישות החדשות, אנחנו מסתכנים בזה שאנחנו מתחילים להתבסס על דיזיין לא מתאים, ואנחנו מאלצים את הפתרון שלנו להיצמד אליו. מה צריך לעשות? להסתכל בסורס קונטרול היסטורי, לזהות שזה אזור אדום. בדרך כלל גם יש לנו רמזים, ואם יש תקשורת טובה בצוות או בצוותים, אנחנו גם יודעים את זה. לעשות ריאבלואציה לדיזיין לפני הפיתוח, לראות אם צריך לשנות דברים, לפני שמתחילים לפתח. זה היה קולד סטארט. גריפינג פיצ'ר, משהו מאוד מאוד נפוץ, בעיקר בביזנס דינמי. הלקוחות מביאים לנו bits and pieces, הם מביאים לנו חתיכות קטנות של ה-requirement הסופי האמיתי, של הפיצ'ר שהם רוצים. אנחנו אף פעם לא יודעים מה הפיצ'ר המלא, עד שאנחנו כבר הרבה ספרינטים קדימה. הדבר הזה כמעט תמיד, אלא אם כן עוד פעם, יש כאן מפתחים שיש להם יכולת ראייה קדימה לעתיד, זה מביא אותם לסאב אופטימל דיזיין.
זאת אומרת, כמעט תמיד, אלא אם כן יש לנו ניחושים ממש טובים. הטענה שלי זה, ברגע שהתמונה מספיק ברורה, חייבים לפקטר, זאת לא שאלה. אנחנו לא אומרים, טוב, כבר השקענו את הזמן, כמעט סיימנו, בוא נמשיך הלאה. לא. עדיף כבר לעשות את התיקונים פה, שהכל תריז וברור, ולסדר את זה. הקוד אפליקיישן השלישי. אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל כן. אפשר לעשות קוד אפליקיישן במקרים מסוימים. לפעמים יש איזושהי דרישה עסקית שלא ממש מתיישבת עם מה שיש לנו. זה איזושהי וריאציה של הקריפינג פיצ'ר. אבל אנחנו עדיין לא יודעים מה הפתרון הנכון. התמונה לא מספיק ברורה. לפעמים הפתרון הכי נכון במקרה הזה זה להעתיק איזושהי חתיכת לוגיקה לשני אזורים שונים במערכת. בפעם השלישית שזה קורה, הטענה שלי שבדרך כלל כבר יש לנו מספיק אינפורמציה להבין איפה הקוד באמת צריך לשבת. זה הזמן למצוא לו בית. זה בעצם מסכם, נותן שלוש דוגמאות מאוד מאוד ברורות ל-third time change, או בגרסה העברית פעם שלישית גלידה. שבירת אינקפסולציה. יש לזה הרבה צורות ופנים, צריך להכיר את הבולטות שבהן. חלק מהם אגב מאוד סמויות ולא ברורות מאלה. Global State. ברגע שאנחנו מזהים פתרונות שדוחפים static members חדשים, members אני מכוון state, לא פונקציות, או singletonים חדשים, אל תעשו את זה, אנחנו מתחילים לשבור אינקפסולציה. אנחנו מייצרים דברים שהם זמינים מעבר לסקופ שאנחנו יכולים לשלוט בו. גרסה אחרת, hole drilling ו-suspicious wiring. מה הכוונה? דוגמה ל-hole drilling. יש הרבה דוגמאות, נתתי אחת מאוד מאוד בוטה. יש לי איזשהו קלאס עם פונקציונליות, כולל פונקציונליות פנימית, נגיד private methods, או שהוא חלק מאיזשהו framework, זאת אומרת, הוא נכנס לאיזושהי, נקרא לזה מנוע, עם איזשהו אינטרפס מסוים ועובדים איתו. אבל אני רוצה מבחוץ, לא דרך המנוע, אני רוצה להשתמש בקצת לוגיקה שיש שם. הכי קל לדחוף פונקציה public static שקורית לפרייבטים, מייצרת אינסטנס, עושה כל מיני טריקים כאלה, בשביל להגיע למה שאני צריך. זה דוגמה ל-hole drilling. Suspicious wiring. אני מייצר תלות חדשה בין שני מודלים של המערכת, לא משנה בדיוק מה זה מודל, אזורים נפרדים, שהם כבר די מצ'ור, שהם התבססו. האם באמת הביזנס השתנה בצורה כזאת שאני צריך לחבר שני דברים שעד עכשיו התנהלו בצורה נפרדת לגמרי? שאלה טובה, עוצרים חושבים, בודקים עם הדיזיין אותם. שבירת domain boundaries, זה דוגמה שראינו מקודם, זה יכול להיות מאוד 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 עדין, ואני אראה את זה עוד מעט שוב. השבירה יכולה להיות עדינה כמו להעביר אינם שנולד בדומיין אחד לדומיין אחר. זה נראה מאוד עדין, זה נראה מאוד תמים, זה ממש ממש לא. והערה כללית תיזהרו מאינמים, הם ממש לא תמימים. ג'אנק יארדס, מגרשי גרוטאות. כל פעם שמישהו מוסיף יוטיליטיז חדש, מיסק חדש, ג'נרל חדש, קומון חדש, אתם מכירים את זה? אנחנו צריכים לעצור. יש כאן איזושהי בעיה אחרת ככל הנראה. בדרך כלל יש לה פתרון פשוט, אבל לא לייצר כאלה חדשים. הגרסה המתקדמת יותר זה להוסיף business logic ל-common junkyard קיים. זו הדוגמה שראינו, אני עוד מעט יחדד. גרסה אחרת סמויה יותר של junkyard מתבססת על היררכיה של קלאסים. יש לי base class, יש לי את הסאב-קלאסים שלו, base class או super class. אני מוסיף לוגיקה בסופר קלאס רק בשביל איזה סאב-קלאס אחד או שניים, לא בשביל כולם. אני מתחיל לייצר ג'אנקיארד סמוי. בכל המקרים האלה אנחנו צריכים לעצור ולשקול מחדש את הדיזיין שלנו. אנחנו לא רוצים להחליק את הדברים האלה פנימה כי הם מתחילים את מסלול ההמראה שלנו. נושא השלישי והאחרון. זה שיש לי דוגמת קוד עובדת, זה לא נותן לתעודת כשרות. יש סיכוי סביר שמה שאני מעתיק זה פשרה מהעבר. כולנו מכירים, הספרינט נגמר עוד יומיים. אני חייב לתת את זה ל-QA מחר. אין לי זמן לתקן את זה. חבל שלא אמרת לי קודם. אתה עשית את הדיזיין. אנחנו מכירים את הסביבה, אנחנו מכירים את הלחץ ואנחנו מכירים את התירוצים. יש סיכוי מאוד מאוד גדול שהדוגמה הנפלאה שמצאנו בקוד נולדה ככה. אין לנו באמת שום דרך לדעת. מאוד מאוד קל להעתיק דוגמה גרועה. בעיקר במערכות גדולות, בעיקר במערכות מורכבות, בעיקר במערכות שהן מרובות צוותים. מה שקורה לאורך זמן, וזה תהליכים שאנחנו מכירים אותם ואנחנו יודעים להיזהר מהם, זה שאנחנו מייצרים מסה קריטית של דוגמאות גרועות. ואז בוב, שמגיע ורוצה לעשות עבודה טובה, או דרפינה, המפתחת האחראית שלנו, שלא מנסה להיות הדאקטי פרוגרמר, אלא מנסה באמת לעשות את הדברים כמו שהמתכנני המערכת רצו, נופלים.
הם לא יודעים כבר להבדיל בין דוגמה גרועה לדוגמה טובה, וככל שיש יותר דוגמאות גרועות מועתקות, רוב הסיכויים שהם יעתיקו דוגמה גרועה. זה אחד מהתופעות היותר סמויות והיותר נפוצות שאנחנו מכירים, צריך מאוד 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 להיזהר. אני רוצה לעשות ריקאפ קצר, ושנסיים אותו אני רוצה לראות איך אפשר ליישם את מה שלמדנו פה על הדוגמה שראינו באמפר. הטענה שלאורך הזמן להחלטות דיזיין שנראות נכונות ומתאימות, keep it simple, testable, local, עלולה להיות השפעה שלילית מצטברת על מורכבות הקוד. אמרנו סתירה, הראינו את הגרפים. הטענה שלי שאם נשים לב לשלושת הדברים האלה, שינוי בפעם השלישית באותו אזור, שבירת אינקפסולציה בתור פתרון לאיזושהי בעיה, או דיזיין שכולו מתבסס על copy-paste, אנחנו עוצרים, אנחנו בתחילת מסלול המראה. בואו נראה איך עושים את זה באמפר. הפעם נלך בסדר הנכון, כרונולוגית, לא מהסוף להתחלה. בספרינט 2, המפתח שלנו, בתחילת הדרך, קיבל בקשה להוסיף שבעה קולינרי טרייטס חדשים. הוא זיהה את האינם בדומיין של המסעדות, וגם ביוטיליטיז, ג'אנקיארד, בפרונט-אנד. מצד שני, הוא היה הראשון לשנות את האזור הזה אחרי ה-initial design. אפשר לקרוא לזה cold start. הוא החליט לשמור את הדיזיין, למרות שהוא צריך להתקן שני מקומות שונים ונפרדים בקוד, בשני דומיינים שונים. אחד מהם בוודאות הוא כבר זיהה כ-junkyard, עם השם הפופולרי utilities. אני טוען שהוא בסדר. הייתה לו הזדמנות לתקן, אבל הייתה לו, היה לו מאוד מאוד קשה למצוא את ההצדקה לתקן את זה. בעיקר שגם העבודה שהוא עשה הייתה מאוד מאוד פשוטה, הוא לא נתקל באיזושהי בעיה מיוחדת. פרינט אחרי זה. הדרישה שהזמנות במסעדות מסוימות צריכות להתבצע עם אופניים. עוד פעם, הוא זיהה את העינם ברסטורנטס דומיין, אבל הוא החליט לשלוח אותו לקוריירס דומיין, דרך הבקשה. שובר לחלוטין את הדומיין אינקפסוליישן שהיה כבר מבוסס במערכת. אבל בקטנה, הוא הוסיף פרופרטי מסוג אינם לריקווסט, ממש בקטנה. מה שהוא היה יכול לעשות, זה לממש את הביזנס רול needs bicycle בצד של הרסטורנטס, לפני שליחת הריקווסט, ולהעביר את התוצאה של הביזנס רול הזה, needs bicycle, לקוריירס דומיין. זה היה משאיר את האינם בטוח בצד של הרסטורנטס דומיין. הטענה שלי, שהוא טעה בזה שהוא התעלם מגבולות שכבר נקבעו במערכת, או בעצם הוא התעלם מהארכיטקטורה של המערכת. הוא למעשה יצר לנו את הסדק, שהמפתחים בספרינט 4 ו-5 הרחיבו. דרפינה שלנו כאן קיבלה גם דרישה דומה יחסית, דאבל קרדיט לשליחים שלוקחים ממסעדות טבעוניות. דרפינה הולכת לבצע כבר את השינוי השלישי באזור בפרק זמן מאוד מאוד קצר, שימו לב, ספרינטים עוקבים. יכול להיות שהם בצוותים נפרדים ולא נורא מתואמים, יכול להיות שהם באותו צוות ויודעים את זה, זה לא כל כך משנה. מישהו היה צריך לעשות כאן את עבודת התיאום, הידע הזה צריך להיות ברור. אם נוגעים באותו אזור 3 פעמים, צריך שהתקשורת הזה תתבצע. במקרה הכי גרוע צריך לבדוק בהיסטוריה של הסורס קונטרול. אם אני אנסה לשחק לפי החוקים, זה האופי שלה, אם אני אנסה להיות אחראית ומחפשת איזושהי דוגמה בקוד. אם מוצא דוגמה כזאת, מניחה באופן טבעי, וכולנו עושים את זה שזו דוגמה טובה ונכונה, כי אישרו אותה בעבר, נכון? תקדים. מעתיקה אותה, מתאימה אותה ובעצם מייצרת עכשיו כבר את המקרה השני של שבירת גבולות בין הדומיין של הרסטורנטס לקוריירס. מה שהייתה יכולה לעשות זה להגיד, אוקיי, מצאתי דוגמה, משהו כאן טיפה מפריע לי, אני אנסה גם את הפתרון שלי. בעצם לעשות את הצ'לנג' ל-existing design. אפילו אם עושה את זה נקרא לזה בצד. ברגע שהייתה מסיימת את זה, היא הייתה מבינה שהפתרון שלה זה הפתרון הנכון, ומה שצריך לפקטר בעצם, לעשות לו ריפקטור, זה הפתרון שהיא מצאה. ואת זה הייתה יכולה לעשות בקלות, כי עוד אף אחד לא ביסס את זה שום דבר. עוד לא התחילו להעתיק דוגמאות. עוד לא התחילו לייצר את הקריטיקה, את המסה הקריטית, שתקשה אחר כך מאוד לתקן את הבעיה שנוצרה בספרינט 3. הטעות העיקרית שלה, שהיא טעתה בלקבל איזשהו דיזיין שהוא אבולווינג, כי כבר נגעו בו 3 פעמים, בלי לעשות עליו צ'לנג'. והמפתח האחרון שלנו, היה צריך להסיר דופליקייטד טרייטס, משימה פשוטה שרוב הסיכויים הוא עורכה במעט מאוד נקודות. הוא לא יכול ליישם את מה שהוא רוצה לעשות באופן מיידי, למחוק את האינמים.
בגלל שהוא זיהה שיש סיסטם וייד אימפקט. ובאופי שלו, אין לו כוח לזה. הוא לא הולך לפתוח, הוא לא הולך להתלונן, הוא לא הולך להרים דגלים, הוא הולך לפתור את הבעיה. זה האופי שלו, זה מה שהוא עושה. הוא מתעלם לחלוטין משינויים אחרונים שנעשו באזור, לא כל כך אכפת לו. הוא החליט פשוט לעקוף את הבעיה, על ידי הוספת ביזנס רול בתוך ג'אנקיארד, אתם זוכרים? היה איזה פונקציה ג'אנקיארד שמחזירה את כל הטרייטים, הוא עושה שם פשוט רימוב לשניים. אמרנו שזה אחד מהדברים שאנחנו צריכים לעצור בו. יתרה מזאת, הוא היה מודע לחלוטין שיש כאן איזשהו אישו שהוא אבולווינג, הוא ראה שהדרישה הפשוטה שהוא קיבל, מאוד קשה ליישם אותה במערכת. לצערו, מה שהוא היה צריך לעשות, הוא היה צריך לתכנן ולהוביל איזושהי משימה של ריפקטורינג כבר לא טריוויאלית לפני שהוא מתחיל את הפיתוח שלו. הוא טעה בזה שהוא התעלם מכל הדגלים האדומים, ובאופן מודע יישם פתרון שללא כל ספק הוא פתרון רע. מסכן בוב, הוא עכשיו צריך להתמודד עם מה שכל החברים שלו עשו. תודה רבה שהקשבתם. אני הייתי שי, אני מאוד מאוד אשמח אם תפנו אליי בכתובת shy_barazovsky@gmail.com או בלינקדאין. תודה.